תשעה באב, רובנו יודעים שאנחנו מזכירים את התאריך הזה על חורבן בית ראשון ובית שני. אבל יש עוד סיבות נוספות. חזרנו אל בו הבית, לשוק ולעתיקה, שופר קורא בהר הבית, בעיר מצד אחד, 5 דקות ממרכז ירושלים, כיכר ציון, כיכר ספרה, 10 דקות הליכה מהעיר העתיקה, ממש בלב ירושלים. מצד שני, הוא עדיין מעין מקום נסתר וחבוי, החומות והמבנה מבחוץ קצת מסתיר עליו, ובהחלט האירועים גורמים לחשיפת המקום. בעצם על ידי הרוסים בסוף המאה ה-19, כשיחד עם עוד כל מיני מעצמות זרות הם הגיעו פה לאזור ורכשו קרקעות והחלו לבנות בתחילה את הכנסייה ואת מתחם מגרש הרוסים, ובשלב יותר מאוחר לקראת ממש סוף המאה ה-19 את החצר הזאת. החברה להגנת הטבע נמצאת פה כבר 35 שנה יחד עם משרד החקלאות שאפילו קדם לה, ואנחנו חברה להגנת הטבע מקווים פה שאנחנו נוכל להמשיך לפתח את החזון שלנו ולהפוך את המקום הזה למרכז תרבותי פעיל ושוקף.